זה תלוי בנו. אני כבר התחסנתי. כי אחרי התקופה הקשה כל כך של בידודים וסגרים, הבנתי שיש אור בקצה הזום. החיסונים. ככל שהתחסנו ילדים רבים יותר, יגדל הסיכוי שנחזור לבית הספר. בבקשה, אם עוד לא התחסנתם, לכו להתחסן. לאחר שנה, שבה התנהלנו רוב הזמן מול מסך, בלי אפשרות לראות אתכם באמת, אני מקווה שהשנה נוכל ללמוד יחד. כדי שהם יוכלו לחזור לשגרה, לחזור לחיים שלהם. השנה, עם החיסונים, זה עשוי לקרות. הצטרפו אלינו. בבקשה, לכו להתחסן. אורט היא רשת החינוך הגדולה בישראל. ולכן יש לנו גם אחריות גדולה. אנחנו קוראים לכל התלמידים באורט ולכל התלמידים בארץ. בבקשה, לכו להתחסן. זאת האחריות שלנו. בבקשה, לכו להתחסן. בבקשה, לכו להתחסן. הרגע התווג'ו לטלק התטעים. בבקשה, לכו להתחסן. הפסדנו שנה אחת. בואו לא נפסד עוד אחת.